בוקר טוב לכולם. שמעתי תורה עין, מהו ברך דודי בעבודה? לכאורה, איך אומרים לבורא ברך? ברך דודי, כך אומרים לו. אז יש לדעת, בזמן שאדם מתחיל ללכת בדרך השם, הכוונה היא שהוא רוצה להגיע למטרה. מהי המטרה? לעשות לשם שמיים. הוא רואה שהוא בא, הוא אומר, מאין באתי? באתי מטיפה סרוחה, מהרצון לקבל לעצמו. ולאן הרצון לקבל לעצמו ילך? למקום רימה ותולעה. ומה אני בדרך עושה? אם כל החיים שלי הם לבוא מרצון לקבל לעצמו ולהירכב באפר, אז בשביל מה באתי לעולם? אלא, יש פה עוד צד. הם רק לי שימוש כדי להגיע שנשמתי תרצה ותפעל לשם שמיים. אז לשם אני רוצה להגיע. להגיע לעשות לשם שמיים. מה זה לשם שמיים? שמענו, שמיים זה התכלית של האדם. התכלית של האדם, צריכים להסתכל על מי ברא אותי. הבורא ברא אותי כדי להיטיב לנבריו. והוא רוצה לגלות שמו בעולם בסוד טוב ומיטיב. ואני רוצה לעשות את רצונו שיתגלה שמו שהוא טוב ומיטיב. אז אני רוצה לקבל את התענוג כי זה מה שהוא רוצה ממני, אבל בגלל שהוא רוצה ממני. וכל פעם בודקים אותי. ואני מרגיש בדרך עליות וירידות. למה יש לי עליות וירידות? מכיוון שכל פעם כשאני עולה, אני צריך עוד להמשיך לעבוד ולהביא עוד רצונות ללשמה, כי אני לא יכול להביא את כל הרצון הגדול בבת אחת ללשמה. אז נותנים לי כל פעם ירידה. והירידה הזאת היא כדי שעוד פעם יראה שאני באתי, שממה באתי? מטיפה סרוחה. אז מי אני? אני לעצמי, מה אני? אם אני רק לעצמי, אני טיפה סרוחה שהולך להיות רימה ותולע. אבל יש משהו מעבר לזה. אם אני לא באתי לעצמי, אז אני צריך להגיע ללשמה. אז לכן כל פעם יש לי ירידה למקום הזה, ואני מעלה עוד רצון. כל פעם יש לי ירידה למקום הזה, של אני רימה ותולע, שאני באתי מטיפה סרוחה, ואני בא למקום של עלייה. אז למה לא בבת אחת? כי אנחנו לא יכולים. ניסה אדם הראשון בבת אחת לתקן את עץ הדעת ולא הצליח. אז אמר לו, בזה אתה פחה תוכל לכם. דיינו, תעשה את העבודה, אבל לאט לאט. לאט לאט בזה. טיפין טיפין. מדרגה מדרגה. פעולה פעולה. יום יום. כל הזמן צריך להיות קשובים לנקודה הזאת. יש לפעמים שאדם בא לירידה כל כך גדולה, שהוא מרגיש את עצמו כל כך רחוק, שיש לו מחשבות לברוח מהדרך, לברוח מתורה ומצוות, לברוח מהמחויבות האישית שלו להגיע ללשמה. אומר, אין לי כוח, אני קצת צריך לחיות את הרצון שלי, את הפרטיות שלי, את מה הוא רוצה לחיות. אומר, אני רוצה לחיות קצת את הטיפה הסרוחה. אומר, אין לי כוח, יש לו מחשבות, אני לא רוצה כבר להיות ברשות הקדושה, זה מלחיץ אותי, זה קשה לי, אני מרגיש שאני לא יכול להתמודד ככה עם כל העולם, ואני לא מסוגל יותר. שיניחו לי, שלא ילחצו עליי כל כך, קצת אני רוצה לעשות מה שבא לי. אבל מה שבא לך, זה שבסופו של דבר, כל מה שאתה תהיה, זה רימה ותולע. זה מה שאתה רוצה, אומר, לא, אני לא רוצה להיות רימה ותולע. ואם תשאל אותי באמת, ברגעים טובים שלי, אני יודע שזה לא טוב לי, אבל אין לי כוח, מה אני אעשה? אז כשאדם ככה מרגיש שהוא אומר, אני רוצה לברוח מהקדושה, אז הוא צריך להאמין שזה להפך. מה להפך? שהקדושה רוצה לברוח ממך. לא אתה בורח ממנה. לא שאתה אומר לי, נמאס, אין לי כוח, אלא היא בורחת ממך. למה? כי כשאדם רוצה לפגום בקדושה, אז הקדושה מקדימה אותו ובורחת ממנו. מטרם שהוא יפגע במשהו כדי שהוא לא יהיה מזיד.
אבל אז הוא לא יהיה בקדושה, עדיף שיהיה שוגג. למה ניתן לו סיכה לגרד בעין? ואם האדם מאמין בזה שהקדושה ברחה ממנו, בזה הוא מתגבר בזמן הבריחה, ואז הוא מתקן את מעשיו. אז מהברך נעשה ברך, מהחטא נעשה כף. כמו שאמר, ברך השם חילו ופעל ידיו תרצה. ברך השם חילו ופעל ידיו תרצה. אדם צריך לראות שאם הוא מבין שהוא רוצה להגיע למדרגה שהוא מרגיש שהקדושה ברחה ממנו, אז הוא אומר ברך דודי. אבל אז נרוץ אחריך, כי אני מבין שאתה ברחת ממני. אני רוצה להגיע למדרגה שאני מרגיש שבית הירידה אתה ברחת ממני ולא אני ברחתי ממך. אדם בורח, בורח, לאן אתה בורח? מי רודף אחריך? תעצור, תבין שמשהו אחר בורח ממך, לא אתה בורח ממשהו. כשאתה נמצא בירידה, כשאתה מרגיש שלא טוב לך, כשאתה מרגיש שאתה רחוק, זה כי הקדושה הלכה ממך. אתה תתחיל לרדוף אחריה, אל תרגיש שמשהו רודף אחריך ואתה בורח מהקדושה. אומר, אני מרגיש שלא בא לי לעשות, לא בא לי לקום ללמוד, לא בא לי לבוא לפגישת חברים, לא בא לי להניח תפילין, לא, תעזבו אותי, אני רוצה קצת לדאוג לפרטיות שלי. קצת, אני רוצה לנשום, כבר קשה לי, כואב לי. אומרים לו, לא, אתה לא צריך לחשוב שאתה בורח. כשאתה מרגיש ככה, תדע שהקדושה בורחת ממך. ומישהו, איך עושים לשברים? שים להם ככה עם האדום כדי שירוצו אחריך. אתה מגרה אותו, כשאתה מגורש, אתה רואה שמשהו בורח ממך, אז אתה רוצה לרדוף אחריו. ולכן ככה אתה צריך לעורר את הנקודה הזאת. רגע, זה בורח ממני, אני צריך לרדוף אחריו, לא הפוך. אם אני מרגיש שאני ככה, זה צריך לרדוף אחרי הקדושה, כי אני רואה שהיא בורחת ממני. לזה אנחנו רוצים להגיע. זה נקרא ברך דודי. תן לי להרגיש שאתה בורח ממני, לא אני בורח ממך, כשאני בירידה. ואז הכל יתהפך, שאני רץ אחריך. זה, כשמרגישים ככה, זה אחריות אישית מאוד גדולה. וזה גם מונע האשמה עצמית. לא צריך להאשים את עצמנו, אבל צריך להיות ערניים איכן אנחנו נמצאים. שהקדושה בורחת מאיתנו כשאין לנו כוח. עכשיו זה גם מאוד הגיוני. כשהקדושה איתנו ודאי שאין לנו כוח. למה אין לי כוח? כי הקדושה לא איתי. למה היא לא איתי? היא ברחה ממני, אז למה היא בורחת ממני? זה נכון, כי אני לא רץ אחריה. אז איך אני רץ אחריה? איך רצים אחרי משהו? מתייגים בו. מוכנים לתת את כוחות הנפש ואת כוחות המנוחה ולהתחיל להיות רץ, לתת את הרצון לקדושה. ואז כאשר אנחנו רוצים אחר הקדושה ומוכנים להשקיע ולתת מעצמנו לקדושה, אז דבר שמתאמצים ומכוונים אליו, אבל מתאמצים מעל הדעת, אז הדבר נעשה חשוב. ודבר חשוב עדיין שנרצה להיות איתו. והנה, ברגע שהפכנו את צורת המחשבה שלנו, אנחנו נמצאים במקום אחר. יכול להיות שאת אותם פעולות עשינו. לא עשינו פעולות אחרות, אבל שינינו את צורת המחשבה, נהיה לנו כוח. מתוך זה שאני בורח מהקדושה, אני אומר, רגע, הקדושה בורחת ממני. כל הרגש הפנימי משתנה. האם זה מספיק פעם אחת לעשות את זה? לא. אתה צריך ללמוד את זה, לעשות את זה פעם אחר פעם. כל פעם כשיש לך ירידה, להגיד, אוקיי, אני בירידה, הקדושה ברכה, אני רודף אחריה ביתר סט וביתר עוז. בעזרת השם, נשיג את ברך דודי, ואחר מכן כמובן, שזה יהיה הטריגר לנרוץ אחריך. כאן היום, תודה.